This is the parkour, one of the most fun places here. Not everyone will be able to reach the top. This is called the glass bridge. You have to choose which glass tile to jump on, but no one knows which one will break. Okay, then... Well, my dear friend, your training is coming to an end. Now you're ready to conquer this world of mini-games. What? סייעת משלבת בבוקר, הקהילה עשתה איזה פרויקט מי ישמע יש מספיק סייעות למי שרוצה להיות גננת, גם כן הכי מזמינים את המקצוע הזה. ממש מזמינים את המקצוע הזה. מזעזע, הכל אני רואה פרסומים של עיריית בית למות. מה זה מזעזע את החיים? ואז הן לומדות יום וחצי בשבוע. תנמיך טיפה מאמה. יום וחצי בשבוע היא לומדת. הכי לואו שאפשר, והבחורה הזאת בקיצור היא סייעת בבוקר, בינתיים כאילו בלימודים ביום וחצי הזה, ובאה לנו היום עבודה לעבוד בצהרון, היא נמצאת בשכונה, אמרה לי אני אצליח להגיע עוד בשתיים וחמישה, אמרתי לה לא נורא, מבחינתי את משולמת ל1:30, בואי בשתיים וחמישה. כן, וככה, אדם וחצי. יש כל נפגע. אני עולה ביום הראשון, התחלתי איתה בגבוה, לא בשעתי אפילו בגלובל, נכנסתי אותה למערכת. גם